אוקיי, אז שלום לכולם. אני בוריס, ואני רוצה לדבר על פרויקט שכתבתי שנקרא Subdivision, שזה איזשהו ליברורי מאוד קטן, tiny library, שעוזר לנו לכתוב, בעצם לסדר את הקוד בצורה יותר טובה באפליקציה שלנו, וזה ליברורי שעובד גם ב-Node.js וגם בבראוזר. הוא לא בא להחליף את React, Angular וזה, אלא כתוספת, ועוד מעט נראה. אז קצת עליי, קוראים לי בוריס, לא משנה שם המשפחה, אף אחד לא יכול להגיד את זה בכל מקרה. ואני עובד בתור מהנדס תוכנה בחברת פיריון. כרגע אני מתעסק בכל מה שקשור ב-JavaScript, אם זה בסרבר, אם זה בקליינט, כל סוגי הפריימוורקים שקיימים. ואני מפתח תוכנה משנת 98 בערך, בצורה מקצועית. אפשר להשיג אותי, הכי טוב להשיג אותי זה בטוויטר או בגיטאב, ואם מישהו ממש רוצה אז אפשר גם לקבל את המייל שלי. אז אם אתם פה, כנראה שאתם מפתחים אפליקציה כזאת, את AWS, טוב, אולי לא את AWS, אבל לפחות אתם מפתחים איזושהי אפליקציית ווב, שבנויה מכל מיני חלקים, מכל מיני מודולים, תפריטים, משהו כנראה מאוד מורכב. וצריך לדעת איך לבנות את הקוד ככה שכל הדבר המורכב הזה אפשר יהיה להמשיך ולעבוד עליו לאורך זמן. אז יכול להיות שהתחילו ממשהו כזה, איזושהי אימפלמנטציה פשוטה, שזה מין פסאודו-ריאקט כזה, שבו אני מתאר את התפריט הראשי, שיש את התפריט הראשי ואיזשהו תפריט שבעצם ברגע שלוחצים, מקליקים על האלמנטים השונים בתפריט, אז זה עובר לפותח את המודול הרלוונטי ומעלה את המודול הרלוונטי. או בצורה יותר סכמטית, יש לנו איזשהו תפריט, והוא כנראה מכיר את כל המודולים במערכת שלנו, כי הוא צריך לנווט אליהם, אתם זוכרים את ה-AWS? ובעצם, אם אנחנו רוצים עכשיו להוסיף עוד מודול, אנחנו צריכים שהתפריט שלנו יהיה תלוי במודול הזה. ואז כשאנחנו מממשים את המודול השלישי, אנחנו נזכרים בסוליד. עכשיו, מי פה יודע מה זה סוליד? ברמת ידיים? אוקיי. יפה, אז הרבה יודעים, סוליד אלה בעצם חמישה עקרונות של פיתוח תוכנה שהמציא אותם בן אדם בשם רוברט מרטין, הידוע בכינוי אנקל בוב, ויש לו המון הרצאות שאפשר לשמוע, שהוא מדבר על עקרונות הסוליד, זמינות ביוטיוב, ממליץ לכולם לראות. והעקרונות האלה בעצם אומרים שאם אנחנו פועלים לפי חמש העקרונות האלה, סוליד זה דרך אגב ראשי תיבות של העקרונות, אז אם אנחנו פועלים לפי חמש העקרונות האלה, מובטח לנו שאנחנו נכתוב תוכנה שהיא אקסטנסיבילית ומיינטנבילית, שזה שתי דברים שאנחנו מעדיפים שיקרו בתוכנה שלנו. ואני רוצה לדבר על אחד העקרונות, ה-O, שנקרא Open-Closed Principle, שבעצם אומר שהישויות שאותן אנחנו מפתחים צריכות להיות פתוחות ל-extension, אנחנו צריכים להיות יכולים להרחיב אותן, אבל closed for modification, זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות יכולים להרחיב אותן, אבל לא על ידי שינוי הקוד של הישויות האלה. שלא כמו בדוגמה הראשונה, אם אנחנו רוצים להרחיב את התפריט, להוסיף עוד פריטים בתפריט, אנחנו צריכים בעצם לשנות את הקוד של התפריט. טוב, אז ראינו שזה כנראה לא טוב, כי אנחנו רוצים להיות, לפעול לפי עקרונות הסוליד, אז הפכנו את החצים. אוקיי, אז עכשיו המודולים השונים שלנו מכירים את התפריט, וזה אמנם יותר טוב, אבל מה יקרה אם אנחנו נרצה לשנות עכשיו את התפריט, לשים תפריט אחר? אז נצטרך לעבור בכל המודולים, להחליף את הדפנדנסי, לשנות את הקוד, כנראה שזה גם לא מספיק טוב, אז נשים משהו באמצע. נשים איזשהו רג'יסטרי. ואז התפריט יקרא מהרג'יסטרי, אנחנו נכתוב לרג'יסטרי, רג'יסטרי זה משהו גנרי. אם נרצה להפריט את לשנות את המניו הזה, אז אנחנו לא נצטרך לשנות את כל המודולים, שזה טוב, אבל אז בא ה-PM שלנו ומבקש שנוסיף עוד מודול חדש VPC. אבל הוא לא רוצה שזה יתווסף בסוף, הוא רוצה שזה יתווסף באמצע. אז עכשיו הרג'יסטרי שלנו צריך לנהל איזשהו סדר בין האלמנטים השונים.
ובוא נגיד התכלס, זה לא רק פעם אחת קורה. יש עוד קונטקסט מן, יש תפריט למעלה, יש את התפריט הראשי, יש עוד איזשהו אלמנט, יש איזו טבלה, וזה פטרן שחוזר על עצמו כמה וכמה פעמים בתוך הפרויקט שלנו, ואולי מימשנו את זה בצורה גנרית ואולי לא, אבל אנחנו נצטרך להשתמש בזה בכמה מקומות. ואז בסוף כשבאנו ופיתחנו את הכל, בא PM ואומר, לא, אנחנו לא רוצים את ה-VPC. ועכשיו אנחנו רוצים בכל האפליקציה שלנו, וצריכים להעיף את כל ה-VPCים האלה, או ששמנו מלא מלא איפים, איף VPC, איף VPC enabled. כנראה שלא. אז מה זה Subdivision? אז Subdivision זה, כמו שאמרתי, איזושהי ספרייה קטנה שכתובה ב-JavaScript, ומבוססת על רעיון יחסית מוכר, שנקרא Addin-Tree, שהמימור שאני מכיר זה מ-SharpDevelop, גם פרויקט open source, איזשהו IDE ל.NET, ואז זו ספרה קטנה, אבל בעצם היא די opinionated, שזה אומר שזה בעצם הדעה שלי, איך אני חושב שצריך לסדר את הקוד. אז מי שמפתח ב-JavaScript front-end הרבה זמן, מכיר את המלחמות שהיו בין React, Ember ו-Angular ו-Backbone, יודע את כל הסיפור של opinions, אז כן, זה library שיש לו opinion. ומה זה נותן בעצם? זה נותן לכם את האפשרות להפריד את כל המודולים השונים של האפליקציה, וכל התקשורת וכל הניהול של כל מה שדיברתי עליו בתחילת ההרצאה, מבוצע דרך ה-library עצמו, בצורה מאוד פשוטה. בעצם מבוסס על ארבעה עקרונות. העיקרון הראשון זה ה-registries, ופה יש לינקים לדוקומנטציה של הספרייה. יש את ה-registries, את הנושא של, כל הנושא של הארגון והסידור של המודולים, של חלקתתי המודולים. יש יכולות סידור די מתקדמות על ידי topological sort. בילדרים שנותנים טרנספורמציה לאלמנטים, זאת אומרת אני מכניס איזשהו אובייקט, לתוך הרג'יסטרי, אבל יוצא ממנו מניו אייטם, כי המניו אמר שכל מה שהוא רוצה שיצא מתוך הרג'יסטרי זה איזשהם מניו אייטמס. וכל הדבר הזה מסודר בצורה נוחה על ידי באמצעות מניפסטים, שזה מין קבצים שמגדירים את כל האלמנטים האלה. חוץ מזה יש עוד דברים נוספים ש... הם די חופפים לדברים שיש בתשתיות אחרות, לדוגמה services, commands, conditions. אם מישהו מפתח באנגולר, הוא לא ישתמש בסרוויסס שלי, אבל אולי אם מישהו מפתח בריאקט, אז כן יהיה לו נוח לקבל תשתית של סרוויסס. והמצב הנוכחי, מבחינתי אני סיימתי לפתח את הפיצ'רים. אם יהיו בקשות לפיצ'רים נוספים, אז אני אשמח כמובן לממש. יש 98% כיסוי ביוניט טסטים. אתם יכולים להריץ את היוניט טסטים, כמובן זה הכל אופן סורס, ומשהו שחסר בהרבה פרויקטי אופן סורס זה דוקומנטציה, אז במקרה הזה כל הפונקציות של כל התשתית fully documented, יש דוקומנטציה מלאה ודוגמאות קוד על כל אחת ואחת מהפונקציות. אז שוב, אם אתם מגלים איזושהי טעות, אז כמובן אני אשמח לתקן, וכמובן זה חופשי, ואם מישהו רוצה להשתמש או לתרום, אני מאוד אשמח. פה יש לכם את ה-QR קוד ואת הלינק. תודה רבה.